Bonjour, donc je vais vous faire un extrait de la Megillah d'Esther sous le rite marocain. Vayhi bimé Ahashverosh, Ahashverosh, Amolech meod uvet kusheva, Ve'esrim umea medina, Bayamim ahem keshevet, Amelech Ahashverosh, Al kise malchuto, אשר בשושן הבירה, בשנת שלוש למורחו, עשה משתה, מכל זרעיו ועבדיו חלב, פרס ומדי הפרטמים, וזרי המדינות לפניו, והראותו את עושר כבוד מלכותו, ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים שבונים ומת יום, ובמלות הימים האלה עשה מלך לכל הנמצאים בשושן הבירה למגדול ועד קטן משתי שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך חור כרפס ותכלת אחוז בחב לבוץ וארגמן על גליל חסב ועמוד שש מיטות זהב וכסף ערצפת בהת ושש ודר וסוחרת ואשקוד בכלי זהב וכנים מקנים שונים ואין מלכות אף כיד המלך ואשת יחדת נונת כי כן יסד המלך על כל רבתו לעשות כרצון איש ואיש. מרסי.